טוב, בסערת יונתן גפן החליפה היום סערת גידי גוב. הנה מה שהצית את הסערה, דברים שאומר אתמול גידי גוב בתוכנית הרדיו שלו על הנחיית שר הביטחון ליברמן לאסור את השמעת שיריו של גפן בגלי צהל. יונתן גפן הוא בחור טוב. אם יש כזה דבר מלח הארץ, זהו. אני לא מדבר על 4,000 שירים שעכשיו לא תשמיעו בגלי צהל. אוקיי, אנחנו יופי. אנחנו נשמיע את ה-4,000 שירים. ליברמן הרי אמר, יאסר על להשמיע שירים של אוכר ישראל. עכשיו קשה לשמוע מישהו. אני מתנצל על הגסות והבורות והגזענות והמיזוגניות עם מבטא רוסי, עולה חדש, בסופו של דבר. קורא לי יונתן גפן אוכר ישראל, זה כואב לי, זה צורם לי. טוב, אז אושיית הפייסבוק, יבגני זרובינסקי, כותב כך, אף פעם לא אשכח את זה שעליתי לכיתה א', חצי שנה אחרי שעליתי לארץ, המורה הושיבה את כולם בשולחנות, והתלמידה לידי אמרה, אני לא יושבת ליד רוסים. עזבו שאני אוקראיני, המורה פשוט העבירה אותי למקום אחר, עכשיו זו כבר לא ילדה בת 6 ולא שנת 1991, אבל מסתבר שגם ב-2018, גידי גוב יושב באולפן ואומר בלי לחשוב פעמיים, שלמי שיש מבטא רוסי אסור להביע דעה, אגם, ומי שנמצא בארץ 40 שנה, בשבילו הוא עולה חדש, גועל נפש. יבגני זרובינסקי, שלום. ערב טוב, אמיר. כן. יצא לי אמיר עם רי, שעה, אני לא יודע אם גידי גוב יאהב את זה. טוב, אנחנו על כל פנים, אין לנו בעיה עם זה. יבגני, נעלבת? נפגעת? תשמע, אני לא יודע אם אני נפגעתי, אני נהייתי חסין לדברים האלה, אבל כמו שציינתי בפוסט, זה דברים שקרו לי גם בבית הספר, רק שעלינו לארץ, וחשבתי שהדברים האלה חלפו מן העולם, אבל אם בן אדם כמו גידי גוב, שמחשיב את עצמו כבן אדם נאור ואוהב את הסביבה, אומר דברים כאלה, אני אגיד לך את האמת, אני צפיתי בזה כמה פעמים, אני הייתי בהלם. אני בהלם עד עכשיו. כן, אבל אתה יודע, יש תחושה שבעצם שום דבר לא השתנה, כי ההורים שלי כשעלו לארץ בשנות ה-60 שמעו אלבונות על המבטא המרוקאי שלהם, אתה שומע אלבונות על המבטא הרוסי או האוקראיני שלך, גידי גוב בעצם שייך לאותה קבוצה שלנצח תזכיר לי ולך מאיפה באנו ומאיפה באו ההורים שלנו. שמע, אני חושב שהוא צריך להתבייש בעצמו, אני אגיד לך גם עוד משהו, גם זה שהוא התנצל היום, אני לא חושב שההתנצלות באה מתוך ליבו, מה שאומרים, וכנראה הופעל עליו לחץ כלשהו, בין אם זה מבזק, בין אם זה מהיועצים, הסוכנים שלו, הבן אדם אמר בשידור, אני מודע לזה שמדובר בגזענות, ואני עדיין אומר את זה, ואתם יכולים לקפוץ לי, זה ככה אני כאילו מבין את הנושא. Mm-hmm. אז אתה מסכים איתי שאני לדעתי, אם הוא היה אומר את זה, סתם אני זורק את דוגמה, למשל על ערבים, או שהיה אומר, אם בן אדם, אני לא מסוגל לשמוע בן אדם ערבי מעביר ביקורת, אני בטוח שבזק היו יוצאים בהודעה וכל מה שהוא קשור אליו, ברור. וגם הרדיו, כן. אבל משום מה פה זה לא קרה, אז אני לא יודע, אני גם לא, באמת, אני לא אוכל את ההתנצלות שלו, כי הוא אמר בשידור, הוא התנצל מראש, הוא חושב שאם הוא מתנצל מראש, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. יבגני, ספר קצת מה אתה קורא היום ורואה בתגובות ברשת לסיפור הזה, בעיקר בקרב יוצאי חבר המדינות לשעבר. שמע, אני לשמחתי 99% מהתגובות היו נגד הדברים שלו. כן. וקיבלתי גם תגובות של בסגנון של אני התנתקתי מבזק, וגם היו גם אנשים שהם לא רק מברית המועצות. גם ראיתי מישהו כתב, אני נשוי למישהי מברית המועצות, ואנחנו גם התנתקנו, כי אני לא מקובל עליי שהוא מדבר ככה, וראיתי מישהו שרשם שביטלתי כרטיסים להופעה שלו. לא ידעתי שהוא עדיין מופיע, אבל בגדול זה מה שראיתי בתגובות. ואני שמח שזה הלך לכיוון הזה. כן, אתה יודע, עושה רושם שלפחות מהבחינה הזו, הרשת מוכיחה את עצמה פעם אחר פעם כאמצעי מאוד יעיל במקרים כאלה של הפגנת גזענות. כלומר, התגזענת, חטפת. שוב, רוב התגובות היו נגד גזענות וכמובן נגד הדברים שלו, אבל אני עדיין לא חושב שהיה דיבור כל כך חזק עם בזק וחברות שקשורות אליו, או שהוא מפרסם אותם, לא הגיבו לזה. אז אני חושב שהדיבור עדיין היה חלש מדי. ואני מפה קורא להתנתק מבזק. אני לא חושב שאנשים צריכים להישאר בחברה של בן אדם שמדבר בכזאת גזענות כלפי עלייה. כל עלייה, לא משנה מה. גם אם הוא מדבר על עלייה אחרת, באמת, כן. לא משנה. אוקיי, יבגני זרובינסקי, תודה רבה לך על הדברים, יבגני. תודה. תודה רבה, ערב טוב.